את מסענו אנחנו מתחילים בבית הקברות הישן בוורשה. משה אומר שכדי להבין את השואה חייבים להכיר את כל מה שהיה כאן באירופה ובפולין לפני השואה. אנחנו פותחים את המסע שלנו בבית הקברות היהודי הגדול ביותר בוורשה, באירופה, ואנחנו ננסה דרך בית הקברות הזה להתחבר למה? לקהילה היהודית הגדולה ביותר. ואנחנו נסתובב כאן בדרך בית הקברות, להתחבר למה? אל החיים. מתוך המתים אנחנו נתחבר אל החיים. אם אמרתי, ומה שמלווה אותנו כאן בבית הקברות, הראה לי את מצבתך ואומר לך מי אתה. מה שאנחנו יודעים על הגטו ורשה, ועל מרד גטו ורשה. זה בזכות התלמיד שלו. מי זה התלמיד שלו? עמנואל ריצ'נברג. שמי זה? הראה לי את מצבתך ואומר לך מי אתה. אין מילה בעברית. יש כאן פולנית יידיש. עולה. אנחנו עומדים ליד הקבר של האבא של אחד מהחמישה שנספו מהחמישה הפתחה. הם מכירים את הבן, לבן שלו קוראים, בן מישהו שלא שמע על הנדריק גולדשמידט. מכירים? יאנוש קורצ'אק. לא. למה לא אמרת קודם? אבל יאנוש קורצ'אק זה לא השם, זה הכינוי. האישה הזאת הייתה צריכה להיקבר בבית הקברות בעין חרוד אם התוכנית הייתה כפי שהיא. והאישה הזו באיזשהו שלב החליטה שמקומה לא כאן, אלא בארץ ישראל. והגיעה לעין חרוד. ובמים 39, 4 חודשים לפני פרוץ המלחמה, היא חזרה באידיאולוגיה, למרות שהיא רצתה להיות בעין חרוד. חזרה לכאן מתוך אחריות. הרי לי תצא לך, בוא מחמיא לך. אסתר רוחל קמינסקה, אם התיאטרון היהודי, מה כתוב לה למצבה? מאמי. בשנות קיומו של הגטו מ-1941 ועד 1943 מתו רבים ממחלות, מרעב ומהתעללות של הנאצים. לא הייתה אפשרות להקים להם מצבות. 80,000 יהודים נקברו כאן ב4 קברי אחים. יאנוש קורצ'אק נספה בטרבלינקה, אבל כאן בבית הקברות הוקם לו קבר סמלי. היא לא יתומה, היא אימא. זאת אומרת, היא יתומה שהיא אימא. יש לה ילדה קטנה בעגלה, זה הבובה שלה. מה, אימא תעזוב את הילדה שלה? תעזוב את הבובה? יוצאים לטיול ולוקחת את הבובה איתה. ומבית הקברות אנחנו ממשיכים אל האתרים שבהם היה הגטו. אתרים שמרביתם נהרס ולא נותר להם זכר. זהו קטע מחומת הגטו שנותר לפליטה. זהו הבית ברחוב פרוז'נה, אחד הבודדים מבתי הגטו שנותר על תילו. אתה מכניס כ500,000 יהודים, קרוב ל500,000 יהודים בשטח כזה קטן? זה מטורף. מה נשאר בוורשה של היום מאז מלפני? זה רק הקטעים הכהים. אל חי וקיים, שהחזרת בי נשמתי בחמלה רבה אמונתך. אנחנו ביומו השני של המסע, בדרך לכיכר השילוחים מגטו ורשה. ומנובמבר 40 עד יולי 42, עד ה-22 ביולי 42, אנשים חיים כאן בגטו, איך שניסינו אתמול קצת להבין מה זה חיים בגטו. כלומר, פעם ראשונה שיהודי ורשה נתקלים במושג שנקרא אומשלגפלץ, זה ב-22 ביולי 42. אז יש אומשלג בוורשה, זו הלינה, ויש אומשלג בקרקוב,
נראה, ויש אומשלג בלודג', נראה, במסע שלנו. ויש אומשלג בעוד הרבה מאוד מקומות ברחבי אירופה שמהם, אם מביאים את האנשים לשם, ומשם מעלים אותם על רכבות, ואיפה לא. כל מה ששמענו על אלינה, וכל מה שנשמע עוד בהמשך ונראה, חבר'ה, קרה כאן. כדי לעזור לנו, הקימו אנדרטה. עכשיו, סלע באבן בצבע לבן, בצבע בהיר, עם איזשהו פס שחור. עכשיו, זה מוטיב שכבר פגשנו אותו אתמול בבית הקברות. זה ביטוי לבן, זה סמל לתום, לטוהר, אבל גם למוות. נראה פתאום יש איזשהו סדק. הסדק הזה הוא ביטוי למה? הוא ביטוי לתקווה. מכאן הובלו בשנים 42-43 של איזשהו ניסיון דרך 450 שמות שחקוקים כאן להנציח 450. אין בחוץ איזה משהו שיכול להזכיר למה הוא משמש. זו נקודה חשובה, עוד מעט ננסה לעמוד עליה. למעלה רואים שם 1642. המלמד. בית הזה, גר כאן המלמד. מלמד זה תמיד איזו דמות שאחר כך זכתה להרבה עברים על המלמד, כולנו מכירים. 122 ביוני 1941 ועד ה-16 באוגוסט 41, 3 שבועות. אמנם אנחנו יודעים שיש פלישה, אבל לא רואים גרמנים מול העיניים. פעם ראשונה שיהודי טיקוצ'ין רואים גרמני, נאצי, כאן, זה ב-16 באוגוסט. נכנס גרמני, אופנוע, עם סירה כזאת, כמו של פעם כזה, ומודיע ברמקול, אף אחד לא לעזוב. 24 באוגוסט, מגיעים לכאן הגרמנים, פעם שנייה, והפעם פקודה מאוד ברורה. לא רק לא לעזוב, מחר, ב-25 באוגוסט, ב-6 בבוקר, כולם מתכנסים בכיכר המרכזית. אנחנו הולכים ראשונה לפגוש את המושג יער. אני מדבר מהבטן, אבל נראה לי יש לזה רגליים במציאות. יש אנשים שעבר להם בראש הפסוק. זו תפילה שדוד אומר, שהוא בורח משאול. גם כי אלך בגיא צל מוות, לא אירא רע. יש סיטואציות מסוימות שאתה יודע שאתה הולך אל מותך.
פועלים עליך מנגנונים פסיכולוגיים שמשתקים אותך, שמרדימים אותך, שמקבעים אותך, שפועלים עליך נפשית, שגורמים לאנשים כדי לחסוך מעצמם איזה כאב נוסף או סבל נוסף. זה גורם לאנשים לפעול בצורה מסוימת, שמי שלא היה בנסיבות האלו, בסיטואציה הזאת, שהוא יודע שהוא הולך למות, הוא לא מבין את זה. שמשון, הבטלן, דוד יצחק, הבלגולה, וגם רב חיים הפחמי באו. כולם באו. כולם. ולפתע אין צחוק ילדים בחיידר, אין כל לימוד בבית המדרש, אין צליפת שוט מעל סוסי העגלה, וגם השקט בכניסת השבת כבר לא נשמע. רק מטח יריות אחד שמחק עיירה שלמה. בזמן השמדת יהודי העיירה הליטאית קלם. בשעה שיהודי העיירה כבר עמדו ליד הבורות למול לואי מכונת הירייה, ביקש רב העיירה, הרב דניאל מובשוביץ, מן הגרמני שניצח על המלאכה, שירשה לו לומר דברים אחדים לעדתו. נאטמו האוזניים לזעקת השבר. איך הקשיחו הלבבות אל מול פני הסבל. מדוע זעקת התינוקות נדמה בחלל הסתיו, העולם עמד מנגד שותק והסב בלב. כיוון שהמסילה לא שרדה, אז זה מה שמדמה את המסילה, זה מה שאנחנו רואים עכשיו. כמה יהודים מצאו את מותם בירי בבורות? על מה אנחנו מדברים? סדר גודל בערך. שליש מנספי השואה, מהנספים בשואה, תחשבו מה המשמעות לטעון 2 מיליון כדורים. שאתה הרבה מעבר לכדור כדי להרוג בן אדם, זה לא כדור. מי שלמד, מי שהבין והפנים את הבעיה הזאת בדרך הקשה, הוא לא אחר מאשר הימלר, ראש האס-אס. חבורה של 15 איש, יושבים מסביב לשולחן, מלבנים מעורר, לוח זכוכית חלבית כזאת. בראש השולחן יושב האדם החשוב יותר, במקרה הזה היידריך. עד עכשיו, אומרים הגרמנים, אנחנו הגענו ליהודים, רצחנו אותם בירי בבורות. בואו נשנה את השיטה. לא אנחנו עכשיו באים אליהם ויורים בהם בירי בבורות, ואז נחשפים לזוועה, ואז יהיה כדורים, והעלמת ראיות. ניקח יהודים מכל מקום באירופה, נביא אותם אלינו הביתה, ונרצח אותם אצלנו בבית. בזה שנביא יהודים מכל מקום באירופה ל6 מחנות ההשמדה, פתרנו לעצמנו את כל הבעיות. 6 מחנות. חלמנו, בלז'ץ, סוביבור, טרבלינקה, מיידנק, והגדול מכולם אושוויץ. אלה 6. בזה שנביא יהודים מכל מקום אל 6 האלו, פתרנו לעצמנו את כל הבעיות. למה? למי שלא דוחף את העין שלו לתוך נביטי הגז, החבל לא נחשף לזוועה. מתקבלת החלטה שמקום הרצח של יהודי הגנרל גוברנמנט, יהודי פולין, שם אנחנו הולכים להשמיד, להרוג ולאבד, כמו שאומרים, את כל יהודי פולין, כל היהודים שגרים שם. ולצורך כך, הוקם בין השאר מחנה טרבלינקה. מה שאני חשוב לי להדגיש זה המבנה הזה עם הבליטות לימינה ושמאלה. ואז
ואז אחרי זה רואים בורות. יש כאן בורות, בורות מוות. תעצרו כאן. $870,000 יהודים הגיעו לכאן, מצאו את מותם. 870,000 עברו את המסלול שנכנסו כאן, גברים כאן, נשים כאן, מתפשטים, רצים, נכנסים את הגז. 870. אין מחנה השמדה ב-42 שיש בו תעשיית מוות יותר גדולה מטרבלינקה. 600,400, 30 גרמנים, 130 אוקראינים, 400 בורחים מכאן. מתוך ה-400 67 מגיעים ליום השחרור. שימו לב המספר, כל השאר ימצאו את מותם בהמשך המלחמה. מתוך ה-67 כמה חיים היום? כשאני פגשתי את שמואל ולנברג לפני כמה שנים, יצאתי מביתו ואמרתי לעצמי, משה, תעשה סדר בראש. אתה מכיר 50% מהניצולים בטרבלינקה? יש לו קטע לקרוא? הנה, בבקשה. טרבלינקה, ים של אבנים. אבנים מכל הסוגים. אבן מרובעת, אבן מעוגלת, אבן מחודדת, לכל האבנים משותף. כל אבן מלונקת. סעו לטרבלינקה, תראו איך הזמן עצר. הקשיבו לזמן העומד, לשתיקת המתים הרועמת, ולאבנים דמויי אנוש בוכים שם בדממה. כל אבן מייצגת קהילה, הקהילות היותר גדולות קיבלו גם שם, לא כתוב פה ושם שמות של קהילות. הדבר הזה שהוא לא נתפס כמה המקום הזה הוא יפה והוא ירוק, ומה הוא מכיל בתוכו, זה אחד הדברים המטורפים. ואת היום הארוך הזה אנחנו מסיימים בחזרה לוורשה המחודשת. הפוזיציה הזאת, אנשים, אקדחים, כלי נשק כאלה ואחרים, כאילו מגיחים בטן האדמה, אבל חפרו כאן, בחלק 1920, והשני, שהוא לא פחות או אפילו יותר משמעותי, זה מה שחרור פשוטה. זה טקסט. מה הקונטקסט? הקונטקסט הוא מאוד ברור. כל עוד כאן בפולין יושב שלטון קומוניסטי, אין מצב, כמו שאומרים, אין מצב שהרוסים יאפשרו לפולנים להקים איזשהו מונומנט שהוא כולו ביטוי למה? ללאומיות שלהם. חי וקיים, שהחזרת בי נשמתי בחמלה. היום השלישי למסע, ואנחנו בדרכנו מוורשה ללודז'. חמן הוא ירחם עם עמוסים, לשון עומס של מצוות. כאילו זה איזושהי מחמאה לעם היהודי שיש לו הרבה מצוות. כל מיני דברים בבית העלמין שאולי יסגרו לנו כאן איזשהו מעגל, כי יש כאן משהו על פניו מיוחד, איזה מוזר משהו. עכשיו אנחנו הולכים לראות קבר שאני מאמר שאין כאן אחד מהיושבים שראה קבר, אני מדגיש יהודי, כמו הקבר שאנחנו הולכים לראות. זה ממש לא יהודי, משהו שונה. בית הקברות הישן שוכן בתחומי הגטו של לודז'. בשנות קיומו של הגטו, עד 1945, מתו רבים מרעב, ממחלות ומידם של הגרמנים. הם נקברו בשורות ישרות, ללא מצבות, אך נערך רישום מדויק של מקום הקבורה. בשנים האחרונות מבצעות המשלחות של צה"ל פרויקט של שילוט הקברים על פי הרישומים הקיימים. האם יש איזה משהו שאם אדם עשה משהו, הסיכוי שלו לשרוד היה גבוה יותר? זה משפט מפתח. אין מודל להצלה. בסוף, בשורה התחתונה, מזל. שכשהגרמנים מחסלים את גטו ורשה, את גטו לודז', השאירו כאן 870 יהודים.
האחרונים. אנחנו עכשיו בינואר 45. הביאו אותם לבית הקברות כאן. נתנו להם מתי חפירה. הרי זה ברור להם עכשיו, בינואר 45, שהם יגמרו לחפור, יעמידו אותם בשפת הבור, ופח! ובעוד הם חופרים, יקום פה כאן משמעיה, המטוסים של בנות הברית כאן למעלה. מתחילים כאן. הגרמנים בהפצצה, את הרגליים בורחים. הם לוקחים את הרגליים ובורחים לצד השני. וכך הם שרדו, כך הוא שרד הבן אדם הזה. האנדרטה הוקמה באוגוסט 2005 ביוזמת ראש העיר לודג' במלאת 60 שנה לחיסול הגטו. כאן הייתה כיכר השילוחים, הרדגסט של גטו לודג'. מרדכי רומקובסקי, זה שם יסוד בלודג'. מי היה? ראש היודנראט, שכשפרצה המלחמה אמר לאנשי הקהילה כאן, תשמעו, יש לי את הנוסחה, יש לי את הפטנט איך לשרוד. בואו נבוא לגרמנים. בואו ניכנס לגטו. במאי 40 הוקם כאן הגטו. תשמעו, אמרו לנו להיכנס לגטו, בואו נלך לגרמנים, נשכנע אותם להקים מפעלים בתוך הגטו. להקים מפעלים, נייצר מוצרים, ניתן אותם לגרמנים. פשוט תהיה חבל להם להרוג אותנו עכשיו. כי אנחנו פרודוקטיביים, אנחנו יצרנים. מה נרוויח בזה שנקים מפעלים? נרוויח את הדבר הכי יקר. הכי יקר. מה הדבר הכי יקר? זמן. בסוף המלחמה תסתיים. כל מלחמה בסוף מסתיימת. וכך נשרוד. הופך את הגטו לאחד המפעלים הכי גדולים ברייך. בספטמבר 2 קורה כאן אירוע. נכנסים הגרמנים לגטו. ואומרים לו, רומקובסקי, אתה רוצה להמשיך לעבוד? שלם. 20,000 ילדים עד גיל 10. 20,000, תקשיבו לביטוי, אלמנטים לא פרודוקטיביים. עומד אדם מבוגר, כסוף שיער מגבעת לראשו במרכז הגטו, עומד ונואם נאום. תקשיבו טוב לנאום במילים שלי, אבל זה המהות שלו. הוא פותח את הנאום ואומר כך, אני שלא זכיתי לילד משלי. אני פונה אליכם האמהות, אנא, תנו לי את הילדים, עד גיל 10. תנו לי את התינוקות, תנו לי את החולים. כן, אנחנו הולכים עכשיו, ככה, לכרות יד. זה מאוד כואב. אבל אם אנחנו לא לכרות יד, יבוא הגרמני יכרות לנו שתי ידיים. אתם מתארים לעצמכם מה קורה עכשיו. עכשיו אתם מדמיינים מה הולך לקרות עכשיו. זעקות, צרחות ימה, זעקות שבר. בואו נוריד את זה לפסים מאוד מעשיים. אמא שיש לה שתי בנות, ילדה בת 9, ילדה בת 13, צריכה למסור את הילדה בת 9 כדי לקיים את אחותה הגדולה בת 13. כאן, אמהות מוסרות ילדים כדי להציל את מי? את הילדים הגדולים? כן, גם כדי להציל את עצמם. אקציית הילדים. 20,000 ילדים. להגיד לכם ש20,000 אמהות או 20,000 אבות נתנו? לא. אבל יש אמהות שנתנו. אבל אין לנו סיפור כזה. על ראש יודנראט שמשכנע אמהות לחתוך איברים חיים. אני לא מכיר עוד סיפור כזה. זה לא אני מכיר, אנחנו לא מכירים עוד סיפור כזה. והגטו ממשיך לעבוד. בסוף 42, 43, 44, באוגוסט 1944, הגרמנים נכנסים לכאן, הם נכנסים קצת לפני אוגוסט. הם נמצאים כאן ביולי, באוגוסט. 77,000 יהודים, 7,000 לחלמנו, אמבולנס, תאי גז על גלגלים. 70,000 לאושוויץ. 29 באוגוסט 1944 יוצא מכאן משלוח אחרון מלודג' לאושוויץ. נשארים בגטו לודג' 870 יהודים כדי לסרוק את הגטו. בשני מקומות באוגוסט 44 נראה יהודים נושמים. זה בלודג' וזה באושוויץ. אתם מבינים שכל המחנות כבר פורקו. אתמול היינו בטרבלינקה, אין ב-44 טרבלינקה ואין סוביבור. אין את כל המחנות, כולם פרקו אותם, אין גטאות, כבר חיסלו את כל הגטאות. רק בלודג' יושבים כאן יהודים עד אוגוסט 44. תראו את המסילה כאן היא המוארת. שוב מוטיב המסילה. גולת הכותרת כאן בהנצחה זה לא ההיסטוריה החקוקה, אלא מה שאנחנו רואים עכשיו כאן. אנחנו נכנסים עכשיו לחדר, שזה חדר ההנצחה
שמעוצב קודם כל בזה שיש כאן את השמות של כל הקהילות שמהם הובלו לכאן יהודים. שימו לב, לודג' זה לא רק יהודי לודג', זה גם יהודים שמגיעים לכאן מפרנקפורט, מלוקסנבורג, מהמבורג, מדיסלדורף, מברלין, מפוזנן, מכל מיני מקומות מרכז מערב אירופה. אבל מה הדבר המטורף כאן? כשאתה מתקדם כאן 3 מטר, אתה מרים את הראש, מה אתה רואה? פתוחה לשמיים. אל תקול באחידת גדול. 8 בבוקר, תדמיינו את התמונה הבאה. בואו ננסה רגע לדמיין את התמונה הבאה. ילד, בן 8, הנריק, בלשצ'ק, אבא שלו, הולכים כאן ברחובות ומתחילים להפיץ שמועה. מה השמועה? שברחוב פלנטי, בבית מספר 7. הנה, זה הבית. יהודים מרוכזים שם. ובמרתף של אותו בית, שם למטה, עצורים 12 ילדים פולנים, הולכים להרוג אותם. יהודים שהורגים את הילדים הפולנים, מוציאים להם את הדם. טוב, ומה עושים יהודים עם דם של ילדים פולנים? טוב, זה ברור. זה ברור. זו עלילת הדם שקדמה לפוגרום שנערך על ידי פולנים ב-4 ביולי 1946 בעיירה קלצה ביהודים ניצולי שואה שניסו לחזור לביתם שמלפני המלחמה. לציון הפוגרום הוקמו בעיירה 2 האנדרטאות, זו המתארת את מספר הנספים וזו המנורה השקועה בשולי הכביש. הזה הפך לסמל. השער הזה הפך לאחד הסמלים היותר חזקים של המושג הזה שקוראים לו שור. מדוע המקום הזה נבחר למה שהוא נבחר? מכיוון שיש כאן תשתית של מסילות. זה לא מקום שמיועד להרוג את יהודי פולין. המקום המרכזי שמיועד להרוג את יהודי פולין זה המחנה שראינו אתמול, זה טרבלינקה, או זה סוביבור. המחנה הזה מיועד להרוג את כל יהודי אירופה. אנחנו באושוויץ 2, הידוע בשמו בירקנאו. גוסידוס בירקנאו, השם הגרמני של בז'ז'ינקה. נכון, אמרתי לכם, יש כאן כפר בשם בז'ז'ינקה. הנה הכפר הזה, הבתים כאן הקרובים. אני רואה כאן מפלצת כזאת. עם איזה כובע מחודד, איזה ראש מחודד כזה, כאילו בלידת ואקום הוא יצא שם. עם עיניים בורקות, מצח שקוף, עם כתפיים רחבות, עם לא שעושה. ואתה פתאום מדמיין שהמפלצת הזאת יש לה יכולת אכילה, יכולת קיבול, של כל טרנספורט. תכף נראה כמה. שמגיע לך, כל רכבת היא פותחת את הפה, היא אפילו לא צריכה לסגור, היא בולעת. אנחנו מגיעים לשלב שקוראים לו סלקציה. בואו נבין טוב מה זה שלב הסלקציה, המושג הזה סלקציה. זה השלב, זו הנקודה, תראו איך זה עובד. והנה ניצבתי מולו פנים אל פנים. הוא היה גבר, גבה קומה, ונראה תמיד ונמרץ במדיו הצחורים. איש מאיתנו לא היה לו מושג כלשהו, מה משמעות הקודרת שאותה תנועה קלה של אצבע האיש. פעמים לימין, ופעמים לשמאל. אך פעמים קרובות הרבה יותר לשמאל. הגיע תורי. מישהו לחש על אוזני, כי ימינה פירושו להישלח לעבודה. ימין.
ימינה, ואילו הדרך שמאלה נועדה לחולים ולבלתי מסוגלים לעבודה שעתידים להישלח אל מחנה מיוחד. אין לי בשפתיים את המילה למוות, להשמדה, לא! יש עבודה ויש כאלה שלא עובדים. עדיף לעבוד. הרבה יותר נספו בטרבלינקה ב-42 מאשר כאן. המקום הזה עובר שדרוג ענק ב-43. לכיוון ההוא שם, שהיום הוא הרוס. אבל זה המבנה, זה המבנה. תרימו אותו, תגבירו אותו, תעלו אותו למעלה, איזושהי וילה גדולה, אחרי זה נראה גם דגל. אבל הגענו. הנה המדרגות. ירדו למטה, אומרים להם, ותיכנסו לחדר מאוד גדול, תת-קרקעי, חדר התפשטות. זה החדר. מה שאנחנו רואים עכשיו, אנחנו רואים את התקרה שנפלה על הרצפה. תרימו את התקרה הזאת ששקועה שם, למעלה, וזה חדר במידות של חדר מבחינת הגובה. אחרי שירדתם, תליתם, התפשטתם, קשרתם, לכו ישר. באפשרות הראשונה שלכם לפנות ימינה, תפנו ימינה. כשתפנו ימינה, כך אומרים להם, כשתפנו ימינה, אתם, שם זה המקלחת. תיכנסו, אתם תראו ראשי טוש, מתקלחים שם, כל מתחת לפני הקרקע, זה פני הקרקע. ובאיזשהו שלב נכנסים לחדר שמתחיל כאן, עירומים. נכנסים, דוחסים. וכיוון שהחדר הוא הרבה יותר קטן, אז כאן זה הרבה יותר צפוף. ובאיזשהו שלב, פק, דלת ננעלה מאחור. עומד כאן גרמני למעלה על הגג, הנה זה התקרה של הגג שקרסה. עומד כאן גרמני, לוקח קופסה בגודל כזה. כן? ושופך את הכבישים, את הכדוריות הקטנות שהיו בתוך הקופסה, שופך אותם פנימה וסוגר את הדלת, וסוגר את המכסה. תכף נראה. ואז מוציאים גופות במעליות, מעלים אותם למפלס שאנחנו עכשיו יושבים, למפלס העליון, ומניחים את הגופות על משטח הבטון כאן. כאן תדמיינו לכם ערימות גופות, כאן על המשטח הזה. תסתכלו שעל המשטח יש צמדי מסילות. תסתכלו, יש שם זוג, עוד זוג, יש כאן 15 פתחי תנורים מולנו. 3 זוגות. כל מסילה זה התשתית לאלונקה כזאת שהריצו אותה על המסילה, ככה לתוך התנור שנמצא שמה. שמים כאן את הגופות ושורפים. בבירקנאו אפשר בשיא ב-44 12,000 אנשים תוך 24 שעות. עכשיו אני מתחיל להבין איך תוך 56 יום, כחודשיים, 437,000 מיהודי הונגריה מוצאים את מותם. זה בית חרושת למוות. המחנה הגדול הזה נקרא מחנה הנשים. כי בשלב מסוים, לא כל הזמן, בשלב מסוים, כאן, בכל השדה הענק הזה כאן, ריכזו רק נשים, ולכן זה נקרא מחנה הנשים, משמע שיש גם מחנה גברים ומחנות נוספים. זה דרגשים, קומות, צפיפות, קרוב ל-700, 800, 900 ובשיא 1,000 בכל הצריף הזה. יש את המכלאה של
שם במחל, ככה הוא מוצא, כאן ניקוז, מוציא, מרוקן את הכל, והולך עם העגלה ושופך שם. אושוויץ 1 הוקם לפני אושוויץ 2 בירקנאו, על בסיס קסרטין צבאי שהיה כאן קודם. מכאן שלט רודולף הס גם על אושוויץ 2 ואושוויץ 3. זהו הקרמטוריום הראשון, שהיה פרימיטיבי יחסית למה שראינו בבירקנאו, ואלו הם פתחי הכנסת הציקלון B לתא הגז. למרות שאושוויץ 1 קטן בהרבה וגם היקף ההשמדה בו נמוך בהרבה יחסית לבירקנאו, הוא מושך אליו יותר מבקרים, וזה בעיקר בגלל המוזיאון שהוקם בו. מזוודה זו, הנושאת את השם פרנק מהולנד, שייכת לבני משפחה של חברינו מרחובות. זהו קיר המוות. מי שהוצא להורג כאן חסך מעצמו את כל דרך הייסורים עד לקרמטוריום. פואנטה כאן זה איך, המטרה היא לא להרוג, בוא נגדיר, המטרה להרוג אז להרוג זה כדור בו, המטרה היא שכזה סיפור יופץ כאן, זו המטרה. המטרה היא שאנשים אסירים ידעו שאם הם מפרים את העוצר, אחת דינם. זו המטרה, אין משהו אחר. איך אתה יוצר פחד וטרור שלא תפר את העוצר, שלא תעשה כל מעשה, שלא תבנו וזה תפוח אדמה שעשו חיים. זו המטרה של הבית משפט הזה, אין משהו אחר. עדר אדום. ולדעת שלמרות ועל אף הכל, אנחנו כאן. ברטה אדלשטיין, תורה אדלשטיין, יתי בנדיט ויוסף רובין. נפתלי ושרה אסתר לוין לבית ויינשטיין, בנם משה, רעייתו ושני ילדיהם, בט' באלול תש"א. רבי משה איסרליש, לרגע שכחתי מי זה, ואיך שהוא בא לפרסם את האנציקלופדיה להתפתחות ההלכה היהודית. ולעולם לא יחזרו הימים. על כסף אנחנו מתאבלים, אבל הימים שעובדים לנו על הזמן שאנחנו לא מנצלים אותו, כן, זה בלתי הפיך. פעם שרואה את המשפט הזה, אני לא עסקתי לב שלא יחסים. בשבת פה כל סגור כזה. לא יכול סגור. סמל יהודי, שמו את הנשר הפולני להראות אנחנו יהודים, אנחנו פולנים, אנחנו כמוכם. הכיתה החשובה של רובע קז'מיז', קז'ימיש הגדול. ואין כאן כל כך הרבה יהודים, אבל יש כאן רובינשטיין, בבלשטיין, כמעט כל מבנה כאן, זו... השוק של שבת מתעורר. בית הכנסת, הטמפל, הוקם מחוץ לחומת קז'ימיז' על ידי היהודים הפרוגרסיביים בשנת הכתר, בשנת 1860. אותה שנה שבה התרחשה היציאה מן החומות בירושלים. במבנהו הפנימי הוא מזכיר כנסייה. אני מזכיר לכם שהגרמנים רצים כאן למעלה, זורקים את המזוודות. אישה יוצאת עם הילד שלה, בכי, צעקות, רוצחים. שלכם טוב, בגלל לכם טוב.
ידוע שפולני בשם תדאוש פנקביץ' נפטר ויש לו הלוויה. הכי נורא שיכול לקרות זה שיוציאו אותי מכאן למקום שקוראים לו פלאשות. פלאשות זה מקום שנמצא 2 קילומטר מכאן, בכיוון ההוא שם. שמענו ששם לא טוב, רק לא להגיע לפלאשות. הדבר הכי טוב שיכול לקרות לי זה שיוציאו אותי מהגטו לאן? למפעל של שינדלר. המפעל של שינדלר נמצא שם. 0.5 קילומטר מכאן למפעל של שינדלר, 2 קילומטר מכאן בקו אווירי, זה פלאשות. אוסקר שינדלר היה גרמני חבר המפלגה הנאצית, שהקים מפעל בפולין כדי ליהנות מעבודת חינם של יהודי הגטו. הוא התחבר עם מפקד מחנה פלאשוב המנוול אמון גט. כאשר נוכח בזוועות המחנה חל בו מהפך, הוא החליט להילחם ואף לסכן את נפשו להצלת יהודים מבין פועלי המפעל שלו. 1,200 מהם ניצלו בזכותו. לקראת צאת השבת אנו מבקרים במצודה העתיקה של קרקוב, הבנויה על גבעה הצופה על נהר הוויסלה. שם היה מקום מושבו של מפקד הגנרל גוברנמנט הנס פרנק. הראה לי את תנוחת הראש שלך ואומר לך מי אתה. אפשר ללמוד משהו מתנוחת הראש. אבל כאן, במקרה הזה, תנוחת הראש באה לבטא שפלות, חוסר אונים. באמת הראשים הם זהים אחד לשני, אבל להבדיל מהראשים, הזרועות, כל אחת בתנוחה קצת שונה. מה שמזכיר, אסוציאטיבית, מגרש מסדרים. מגרש המסדרים. עכשיו, זה לא המקום היחיד שיש בו מגרש... אפלפלץ. אפלפלץ, כן? בכל מחנה יש אפלפלץ. אבל מה זה מגרש המסדרים בפלאשוב? מגרש המסדרים היה שטח רחב שהתייצבו בו פעמיים ביום 24,000 אנשים. עמדנו כולנו לפעמים יום שלם. לפעמים כל הלילה. אתם רואים את השקע הזה כאן? אתם זוכרים את התמונה בסרט על המסוע שמעלה את הגופות והן צומחות למטה ושורפים את הגופות? כאן. כאן. הנה, זה בדיוק כאן. זה 20 מטר מאיתנו, כאן בשקע הזה. מחנה פלאשוב הוא אחד המחנות הנוראים ביותר, אם לא הנורא מכולם, שהוציא הרייך השלישי מקרבו. וכל זאת, האמת, בגלל בן אדם אחד שתפקד כאן 1.5 שנה. זה הסיפור של המחנה. והבן אדם הזה, ראינו אותו קצת בסרט, קוראים לו אמון גט. זה בן אדם שיש לנו עדות של הנהג שלו, שיום בהיר אחד הוא נוסע במחנה. אמון גט יושב במושב האחורי, הוא רואה נערה הולכת כאן, הוא אומר לנהג תעצור את הרכב, הוא עוצר את הרכב, הוא לוקח את הרובה שלו, הוא מוריד את החלון, הוא שם מניח, הוא מכניס אותה בין 2 כוונות. ומתאר הנהג שהמחשבה שעוברת לו בראש שעוד 15 שניות היא כבר לא איתנו. ומה שפתאום שמתי לב שהרכב נמצא טיפה בשיפוע. ומה שהרגע שלי הייתה על הברקס, וכל מה שעשיתי זה ככה, אני הסעתי את הרכב. והרכב טיפה גלש למטה, כי הוא עמד בשיפוע, הוא בדיוק ירה, אבל הרכב זז, אז הוא פספס, אידיוט! הוא צועק לו, אידיוט, תראה מה שעשית, בגללך פספסתי. והשנייה לאחר מכן, הוא זורק משפט, יוצא לו משפט מהפה שאומר הכל. הלך כדור. מי הם המפקדים
של מחנות העבודה, מחנות הריכוז ומחנות ההשמדה. מה הפרופיל, מה החתך האישיותי של כלל המפקדים. הטרגדיה, וזו טרגדיה, חבר'ה, זו הטרגדיה של השואה, במובן מסוים. שהאנשים האלה, שהמפקדים הללו, שהרוצחים הללו, ה-95% מהם, הם אנשים רגילים. הם אנשים רגילים. וזה נורא מזעזע. וזה כל כך קשה. למה? כי אני רואה בעצמי אדם רגיל. אנחנו עומדים עכשיו אל מול הארמון של הגרף פוטוצקי. הוא יכול היה לחשוב לעצמו. איך אמרנו? רוח צומחת מהקרקע. אצילים, לדוגמה, הגרף פוטוצקי, מהר מאוד הבינו, מהר מאוד קלטו, שמי שיעשה בצורה הטובה ביותר את הניהול של האחוזות שלהם אלה יהודים. אציל הולך עם יהודי ויהודי הולך עם אציל. יהודים היה להם אינטרס לשבת ליד מבנים כאלו. מה הקטע? אנחנו ננהל לך, אנחנו נגבה עבורך את הכסף, אתה מה תיתן לנו ביטחון. על חמלניצקי הזה, מי הוא? מנקודת מבטם הוא לוחם חירות. מנקודת מבטנו רוצח שפל. הוא יוצא להתקומם כנגד הפולנים, הוא רוצה עצמאות, האוקראינים רוצים להתנתק מהפולנים ומהאצולה הפולנית. מי משלם את המחיר? אנחנו. כרגיל. למה אנחנו משלמים את המחיר? כי אנחנו והאצולה הפולנית חד הם. התוצאה היא חצי מיהודי פולין במאה ה-17 נרצחים בצורה הכי אכזרית מהאוקראינים האלה שמזהים אותנו לא כיהודים אלא כפולנים. וזה לא במקרה שמאוד מאוד קרוב לארמון הזה של הגרף פוטוצקי של 150-200 מטרים אנחנו הולכים למבנה שאתה מבין את הסמיכות, זה לא נולד יש מאין, יש יש. החוזה מלובלין. למה עליו שמענו? כי כשהוא הגיע ללובלין הוא הפך להיות וואי. כל עוד הוא ישב כאן בצדיקותו, במקום קטן בלנצות, באיזשהו שלב הוא הרגיש המקום קטן עליו, הוא לקח את הרגליים והוא עבר לאן? הוא עבר ללובלין. מה המהפכה? מה משפט היסוד בעולם החסדי? על רקע המציאות שאנחנו מתארים, אני אומר אותו בארמית, כי במקור זה בארמית. לית אתר פנוי מיני. אין מקום שאין בו אלוהים, אין בו נוכח שכינת אלוהים. אתם מבינים שהמשפט הזה עשה מהפכה. למה הוא עשה מהפכה? כי פתאום רוב ההמון היהודי, מה הם הבינו? שאפשר להתחבר לאלוהים גם אם אין לך כסף. זו מהפכה של תנועת החסידות. את מימד הזמן, הסיפור כאן הוא 9 חודשים, חבר'ה, מסוף פברואר 42 ועד דצמבר 42. מימד הזמן כ9 חודשים. מביאים לכאן כ500,000 בפרק זמן כל כך קצר. בתא שטח שמבחינת השטח שלו זה 275 מטר אורך על 265 מטר רוחב. זה שטח המחנה כאן. אתה מכניס אותם לתהליך ההשמדה. אתה חונק אותם. אתה קובר אותם. אתה מפרק את המקום. אתה מוחק את המקום. אתה נוטע עצים. ואתה מוחק אותו מהזיכרון. לא רק מחקת כאן חיים של 500,000 אנשים, לא רק מחקת מחנה,
מחק את הזיכרון. חבר'ה, אפשר לכנות את המחנה הזה המחנה הנשכח. מכאן, מהמקום הזה, כמה אנשים בסוף המלחמה יצאו מכאן, כמה יהודים יצאו מכאן, יכולים להגיד, אנחנו בוגרי בלז'ץ? 3 אנשים יצאו מכאן, אחד נתן עדות, רודולף רדר. אין סלקציה, אין ניצולים. הדוגמה האולטימטיבית לאין ניצולים זה כאן. חלק גדול מהאנשים שמגיעים לכאן, אני שומע מהם, פעם ראשונה שמענו על המקום הזה. שיש את אי הידיעה, אבל אני רוצה לשים את הדגש על אי ההפנמה, שהיא בעיצומה של השואה, והיא גם אחרי השואה. שמיליונים נכנסים לתא גז, ומבינים שהם בתא גז כשהם בתוך תא גז. יש גם כאלה שכשהכניסו אותם לתא גז הם ידעו לאן הם נכנסים. אבל יש לא מעט ואפילו יותר אנשים שנכנסו לתא גז שהם הבינו איפה הם נמצאים, שזה לא מקלחת, מתי? כשהם נושמים את הגז. לא ידעו, או שמה הבעיה היא ידעו ולא הפנימו. יש כאלה שיודעים ומפנימים רק ברגע שהם נושמים את הגז, ואי הפנמה זה דבר שאנחנו רואים אותו במהלך השואה, עם הסיפור של אלי ויזל, ועם הסיפור של אותם אנשים שם באושוויץ, שאישה אומרת להם, ועכשיו הם יודעים, אבל הם לא הפנימו. יאן קרסקי, פולני. יאן קרסקי, חבר הארמיה קראיובה, שהוא שלב, מתקבלת החלטה לשלוח אותו ללונדון. למה ללונדון? כי בלונדון יושבת הממשלה הפולנית הגולה. המטרה היא לשלוח אותו לשם, ושיוציא החוצה לעולם את הזוועות שקורות כאן בפולין. באה אליו המחתרת היהודית ואומרת לו, תשמע, אתה הולך עכשיו למסע ללונדון, להעביר את הסיפור שלכם, אבל גם לנו יש סיפור. ובתוך הסיפור הפולני יש גם סיפור יהודי. כנס לגטו ורשה, תראה בעיניים מה קורה. זה סיפור של יהודים, לא פולנים. כנס לגטו, תראה מה קורה, תפנים, תנשום, וכשאתה מעביר את הסיפור של הפולנים, תעביר גם את הסיפור שלנו. עכשיו הוא נכנס לוורשה והוא רואה את מה שהוא רואה. אז אומרים לו, לפני שאתה יוצא לשליחות, כנס למחנה בלז'ץ. אז הוא מגיע לכאן. כשהוא רואה את מה שהוא רואה, יש תיאורים שהבן אדם מתמוטט. ואז הוא יוצא לשליחות. כשהוא מגיע ללונדון בסוף 42, ב-BBC, לא ברשת ב', ב-BBC, כולם שומעים וכולם יודעים מה קורה בוורשה, מה קורה בבלז'ץ. הוא לא מסתפק בזאת. הוא מחליט עכשיו, אחרי שהוא ראה את מה שהוא ראה, שהסיפור הזה, הסיפור היהודי, זה הסיפור. ואז הוא מחליט שהוא נוסע לארצות הברית. הוא נפגש עם הנשיא. הוא נפגש עם האנשים ברמות הגבוהות ביותר. והתיאור הוא שהוא מספר, הוא אומר, תשמעו, אני הייתי, אני ראיתי, בעיניים שלי לא שמעתי. וכאן הוא מתאר שכשהוא נפגש עם האנשים, מה שהם משדרים לו בעיניים, אפילו נשיא ארצות הברית מסתכל, והוא שומע את המשפט, גם אם כל מה שאתה אומר זה נכון, זה לא יכול להיות. שאתה רואה בעיצומה של השואה שאנשים לא מפנימים, ומי שלא מפנים הוא לא אנטישמי בהכרח. חלק גדול מהאנשים שהגיעו לכאן באמת לא ידעו. ויש כאלה שידעו ולא הפנימו. זהו דגם של מבנה ההשמדה שהיה קיים בבלז'ץ. המבנה דומה בעיקרון לזה שהיה בטרבלינקה. הגז שהוזרם לתאים היה חד תחמוצת הפחמן שהופק מאגזוז של מנוע דיזל בין 250 כוחות סוס שמוקם מאחורי המבנה. האדמה פוערת את פיה ושואבת ובולעת את כל מי שנכנס. כדי להגיע לדבר הזה, מה עשו? שמו כאן ריצוף מקורי אותנטי. כלומר, על האבנים האלו באמת יהודים חיו, הלכו לפני המלחמה, ועם הריצוף המקורי של כאן בסביבה, שבין השאר יהודים גם הלכו, אנחנו עכשיו הולכים בדרכם.
ככל שאנחנו מתקדמים, אנחנו לא כל כך שמים לב, אבל פתאום כשאתה עומד כאן ואתה פתאום מרים את הראש, אתה לא מרגיש שירדת, אבל זה יתרומם. מימין ומשמאל גדר תיל, מאחור שני תריסרי אוקראינים. זה קטע מעדותו המצמררת של קורט גרשטיין, קצין גרמני שהיה אחראי על החיטוי במחנות, ורק בביקורו כאן בבלז'ץ נודע לו מהי משמעות החיטוי. אז מתאר קורט גרשטיין מה קורה שפותחים את התאים. המתים עדיין היו זקופים כעמודי בזלת. שכן, לא היה להיכן ליפול או על מה להישאר. הסיבה שבחרו במקום הזה, מעבר לזאת שאנחנו במזרח פולין, תעלות אנטי-טנקיות. ועל בסיס תעלות טנקים בעצם נבחר המקום הזה. יש כבר קברים מוכנים. האנדרטה זו נותנת ביטוי לכך שבתחילת 1943, כשהוחלט לסגור את המחנה, ניתנה הוראה להוציא את הגופות מהבורות ולשרוף אותן. זאת כדי שלא להשאיר עדות למה שנעשה כאן. את היום הזה אנחנו מסיימים בזמוש. וגם כאן יש בית כנסת, בית הכנסת הספרדי. אוי דעני לפונך, או מלך מלך חי חי וקיים. מחנה מיידנק הוקם בסוף 1941 כמכלאת שבויים ומתנגדי המשטר. הקמתו סמוך לעיר לובלין נועדה בין היתר לעורר אימה ופחד בקרב התושבים. בתחילת 1942 החלה בו גם סלקציה והשמדה המונית. הסיפור של המקום הזה מקופל באנדרטה. כמו שאתמול ראינו שהסיפור של בלז'ץ מקופל באנדרטה, בתנאי שאתה קורא את זה נכון. הירידה ליד לילד או למוזיאון השואה ביד ושם היא לא רק ירידה טופוגרפית, היא ירידה טופוגרפית שבאה לבטא ירידה רוחנית, ירידה מוסרית. עד לאן אתה יכול להידרדר. מה שעוללו הגרמנים לילדים זה התחתית של התחתית של השפל. כשנפתחת הדלת של הקרון וראינו, שמענו את התיאורים האלה במקומות נוספים, בכל מיני מקומות. מה שמענו? ראוס, שני, צעקות, לזרז אותם, מכות, עומדים שומרים. וגם ראינו בסרט רשימת שינדלר, כלבים נובחים ככה. אתם רואים עכשיו את הכלבים על 4 ואת הכלבים על 2, לא יודע איך לומר. אתם רואים עכשיו את השומרים כאן במחנה ואת הכלבים. אתם רואים את זה על השיניים. אתם רואים את המלטעות. אתם רואים את הבליטות הסלע כאן, כמו איזה כלב ככה פה את הפה ורוצה לעלות עליהם. כאן להבדיל מטרבלינקה ומפלשוב, עולים ובאמת רואים. למה רואים? כי נשאר. וגם שוחזר, אבל גם נשאר. עכשיו תשאלו למה, מה זכה המחנה הזה שנשאר? מה התשובה? לא הספיקו. פשוט לא הספיקו. הלינה בירנבאום הייתה כאן, כתבה ספר שנקרא החיים כתקווה. זה בכמה ספרים. ואנחנו נלך עכשיו עם הלינה בירנבאום. הלינה בירנבאום, אמו של יעקב גלעד, שרדה את כל גטו ורשה, ובאחד מאחרוני המשלוחים, לאחר המרד, הגיעה למיידנק. היינו נסגים כל הזמן לאחור כדי להשעות את רגע הפרידה מחיליק. בזיכרונותיה מדגישה הלינה את כאב הפרידה שעבר עליה עת שהופרדו ממנה במהלך השואה בני משפחתה בזה אחר זה. בעודנו יושבים הגיע לשער יהודי שניצל משריפת האסן בבבנה. הוא בא בלוויית הנכד של הפולני שהציל אותו. עלה שבועיים לפני השריפה בבבנה, אז הם עשו פוגרום ביער שלנו. אחים, אמרנו גם אנחנו ניסע לבבנה. אז יצאנו בצהריים, קצת אחרי הצהריים, והשריפה הייתה בשעה 10, 11. ובאמצע הדרך פוגשים אותנו פולנים ואומרים, זה פניאז'ה, שלוחיידים, תראה את העשן, לאן אתה נוסע? חזרנו, ואז כבר הלכנו לגטו לומשה.
כאן יצאו מים. הצנרת הזאת היא אמיתית. יושבים בתוך חדר שלא צריך להיות מבין גדול כדי להבין שמה שאנחנו רואים עכשיו, הכתמים הירקרקים הללו, זה לא כובש, אלא זה תוצאה של גז. במילים אחרות, אנחנו עכשיו יושבים בתוך תא גז. מה קורה בתוך תא גז? אז שכולם מנסים לטפס מלמטה למעלה. למה? כי הגז מתחיל לפעול מלמטה למעלה. כולם מהר מאוד הרגישו שלמטה הרבה יותר קשה לנשום, ולמעלה יותר קל, יש יותר אוויר. נמצא. אז מה עשו כולם? ניסו לטפס מלמטה למעלה, זה מה שקרה. דניק הופך להיות לאיזו תחנה לאיסוף הנעליים, לא מכאן אלא מכל מחנות ריינארד, שלושת המחנות שדיברנו, מבצע ריינארד, ומכאן. וזו הסיבה שמצאו וכל כך התבלבלו מה שקורה כאן. עכשיו... הכניסה לשדה מספר 3. שדה מספר 3. כאן במקום הזה, שהיה עמוד תלייה. עכשיו אתה אומר, נו, מחנה השמדה, תאי גזים, עמוד תלייה, מה אתה עושה עמוד תלייה? מה התשובה? טרור. טרור. זה אחד הסמלים הכי חזקים לשואה. והערובה זה כאילו המעבר לשמיים. זהו, זה הרגע שאתה, יש כל מיני נקודות מעבר, הרמפה זה המעבר בין הרכבת למחנה, האומשלג זה בין הגטו לבין הרכבת. זה המעבר מהעולם הזה לעולם הבא. אלינה מספרת, עוד מגלגלים אותם מהדרגשים ומריצים אותם לאן? לתוך הגז. תחת הדלת וצעקות ומכות וקללות ומריצים אותם החוצה ובאיזשהו שלב מעלים אותם על רכב והן נוסעות ורכבת ונוסעות ואז התברר לה שבפשוט נגמר כאן הגז. ולמזלה, לאן היא נשלחת? לאושוויץ. החיים כתקווה. החיים כתקווה. אם יש מקום שהגרמנים הגיעו לשיאים הגבוהים ביותר בביזיון המת, זה החדר הזה שאנחנו נמצאים עכשיו. לוקחים את אותה גופה, מניחים אותה על איזה דרגש משיפוע וחור לניקוז. וכאן היו עושים את הדברים הכי נוראים שאפשר לחשוב מה עושים כדי לחפש איזה דבר ערך בגוף של אישה. אתה רואה ואתה לא מבין מה אתה רואה. 7 טון של אפר אדם. עפרם נשאר תלוי בין שמיים לאדמה, כמו חלקיקי עפר מפוררים. קז'מיז' דולנוי. חיים כאן, ערב המלחמה, 1,400, שמהווים 65% מכלל העיירה כאן, מהכפר. וה-1,600, ה-1,400 יהודים מצטווים להיכנס לגטו. נכנסים לתוך גטו. כאן, במקום הזה כאן. ואז, באיזשהו שלב, ב-1940, כשהם נכנסים לגטו, נכנס הגסטאפו לבית הקברות היהודי, נותן פקודה לעקור מצבות. עוקרים מצבות יהודיות בבית הקברות ומביאים אותם לאן? למטה הגסטאפו שהוקם כאן, וקז'מיז' דולנוי, איפה? לא אחר מאשר בכנסייה.
נזירים פולנים לוקחים את המצבות ומניחים אותם, איך הם מניחים אותם? שהכיתוב למטה. ב-1983 ועד מקומי של הפולנים מקז'מיש דולני, יוזמה מקומית, להוציא את המצבות שהנזירים שמרו עליהם שם בשנות ה-40 ולהביא אותם לכאן. חזרנו לוורשה, לכיכר השילוחים. מכאן מתחיל גם מסלול הגבורה ואנחנו עוברים בתחנות שלו. ב-18 בינואר נכנסים הגרמנים בפעם השנייה לגטו. וצעקות אלרוס, אלרוס, שנל, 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 שנל. זה היה השלב הראשון של המרד הקטן. הגרמנים נכנסו לגטו כדי לבצע משלוח של כמה אלפי יהודים לטרבלינקה. אנשי השומר הצעיר בראשותו של מרדכי אנילביץ' עדיין לא היו מוכנים והופתעו. אחרי שהמורדים השליחו על הגרמנים רימון, ירו הגרמנים לכל עבר. אנשי אנילביץ' שירדו למרתף נהרגו. הגרמנים המשיכו לעבר הקומות העליונות של הבתים, אולם שם ערבו להם אנשי דרוך של אנטק צוקרמן והשליחו אותם לרחוב. זו הייתה הפעם הראשונה שנהרגו גרמנים בגטו. בשלב הזה אספו הגרמנים את מתיהם ועזבו את הגטו. וזה קו פרשת המים. כי עד עכשיו 50,000 אנשים שבגטו הייתי שואל אותם מה עושים כדי לשרוד כמטרה לחיות. היו אומרים להוריד את הראש, להתכופף, להקשיב ליודנראט, עוד יום שאלוהים יעזור שתיגמר המלחמה שיקרה משהו. זה מה שהיו עונים לכל האנשים. והמחתרת, הם היו אומרים לי, הם הכי מסוכנים. הם ימיתו אסון עליהם. הם יהרגו כמה גרמנים, והמשמעות והענישה קולקטיבית שיחסו כאן את כל הגטו. מה קרה בעקבות האירוע הזה שתיארתי? כשהגרמנים עוזבים את הגטו, היהודים מנסים להפיק לקחים, קודם לעשות איזו חשיבה, להסיק מסקנות, ומגיעים למסקנה המוטעית שאם נילחם בגרמנים, נצטרך להבליח אותם מהגטו. רק הם לא הבינו שכשאלה שאומרים להם להילחם, הם לא עושים את זה כי הם רוצים לחיות, אלא כי הם רוצים למות אחרת. כשאנילביץ' בא ואומר לאנשים, בואו נלך להילחם, הוא לא אומר את זה כי אני נותן לכם חיים. אבל נלך כצאן לטבח, אבא קובנר, התפיסה של אבא קובנר. הרגע שהוא קו פרשת המים שכל הציבור רואה באנילביץ' את המנהיג הגדול. ב-19 באפריל הגרמנים נכנסים בפעם השלישית לגטו. הכל מתפוצץ להם בפרצוף. חבר'ה, אני אומר את השורה התחתונה, זו המרידה העממית הגדולה והראשונה באירופה. אין לנו עוד מרידה עממית, שכוללת עשרות אלפי אנשים לפני מרד גטו ורשה. גרמנים מקבלים הוראה לחסל את גטו ורשה, זה הגטו הגדול, הוא סמל. ולמה המרידה פורצת ב-19 באפריל? אבל זה גם היום הולדת של היטלר. וזה גם חג החירות. מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות? אם תבדקו, 19 באפריל זה י"ד בניסן. ואז נתחיל מרד גטו ורשה. ב8 במאי פורצים הגרמנים לבונקר של מרדכי אנילביץ' ומחסלים את אנשיו. שבוע לאחר מכן, ב16 במאי, מפוצצים הגרמנים את בית הכנסת הגדול, ובזה מסתיים מרד גטו ורשה. למה אני מספר לכם את זה כאן? אנחנו יושבים על הבונקר. איפה הבונקר? מתחתנו. מה כאן מתחתנו? הבונקר הוא במטר 18. ב-1945 חוזר הפסל נתן רפפורט לוורשה, עיר הולדתו, ומוצא בה איי חורבות. הוא מחליט להקים אנדרטה במקום שבו התרחש המרד. 19 באפריל 48, שימו לב לתאריך, 19 באפריל 48. כשבארץ נלחמים על קיום להקים מדינה בוורשה, בתוך כל הג'יפה, כל הרוס, 48. מוקמת אנדרטה גדולה, היא אנדרטת מרד גטו ורשה. שנות 2000 להיות עם חופשי
את